להיות לומן, או אמור להיות צ'ץ, תעתרו לי אותו, עבור. קודקוד כאן משנה חיובי, זה צ'ץ, צ'ץ היה איתו בחולי עבור. שצ'ץ ידבר איתי, אני חייב מאותו מוגזר, תעתרו לי אותו, איפה צ'ץ? כאן משנה קורא בשלך עבור. משנה שם קודקוד שנייה תעבור. משנה קודקוד 52, מחלקת טנקים לטובתך עבור. עד מחלקה, אני צריך אותך לבידוד השכונה שמצטפון למחנה האימונים. תקצר אותה, עבור. מסגרת 4, בקטרת, את השכונה, כולל המבנה הנוסף שראינו אותו בשכונה הקטנה, היא תהיה לך מסך מאבטח, עד כאן עבור. מרגע זה, אתה מתחיל לייצב מצב ולהתחיל לעצור אנשים שנמצאים ברחוב. תחנות קודקודת, ממתינים מהר... מיד לאחר מכן, התקפה של המסגד, לתקוף מסודר לנסות להגיע לפרטים, לראות אם יש לנו שם משהו. קודקוד, אתה לגזרתך, חוסם את אנשר, מבודד אותו צפונה ומזרחה. קודקוד, עוד עבור. עוד אנחנו בעצם יוצאים אני במסגרת, יש טעות על המסגד, עד כאן עבור. עד כאן, עושה. קודקוד, תגידו בפקודות שלא יפדות, וניכנס חזק עם פגזים וריפוי ונתאר את המבנה שם עבור. כרגע משימות, מיד עם הסיום של הירי, סריקות של מספר מוקדים, סריקת המסגד והחיות קודקוד קודקוד תאשר עולר בקודקוד נופלים, יש פה נפילות, תבדים זה שלנו קודקוד נפילות מאוד קרובות אלינו, אתה מזהה בו? קביל, הקבל נקרא לנו, כרגע אנחנו מחליטים אותו. כמה זמן, תנו לי זמן, אבו 5 קנות. יאללה, תעזור. אני פה מאחורי הכוחות שלך, מזהה את המסגד ואת ההתקפה שלך מבוא. דין כאן כספיתון שלילי, לא רוצה להיכנס למתחם. אני צריך לשאול להיכנס לתוך התפוצץ את וזה אני מבקש ריפוי, להיכנס למתחם. קיבלתי, זה כאן בדגות. תכנס פנימה קצת, תכנס פנימה, תכפה לקודקוד דין, הוא ייכנס ולא יתפוצץ, הוא חייב לחמץ את זה פיזית על הקרקע. תחזר ברגע שהוא יפיל את זה, תהיה מוכן לזינוק לאחור, עבור. דין כאן קודקוד, אין ברירה, אין ברירה. תפרוק, תחמוש עם בחוץ, תכפה על עצמך ותיזום. דין כאן קודקוד, אני יורה, יש חיפוי לך, עבור. דין כאן קודקוד, קיבלת, יש לך חיפוי מקודקוד בעצמו. עדיין להיכנס, עבור. אין לכם מה, עבור. עוד זה דחוף, קדימה, כמה שיותר מהר, תפל בזה ותימצא לתפל ומשנה לכל מעלומה יגיע ייכנס פנימה, יביא את הזוג מדהים, עבור משנה ב', אני לקחתי פיקוד על מעלומה, עד כאן? כאן משנה ב' קיבלתי, בסדר גמור. אני קודקוד מעלומה, אני עכשיו נמצא איפה שהפיר את המנהרה דרכך אני קודקוד, לא היינו עושים אותו. תחנות כאן קודקוד חוזר שני, תפסיקו עם הירד! תפסיקו עם הירד! אתם יורים פה מפגרים, אתם תהרגו אחד את השני, די! זה כבר ההורגים, מפגרים! תמתינו רגע! כאן קודקוד מעלומה, חיובי אני בפיר, אני אכנס עם משנה מעלומה ואני אכנס לפה את